למה הם הקימו את המדינה היהודית פה ולא באירופה, אפריקה או דרום אמריקה? זה מה שהובטח לנו. איפה, מי הבטח? לא הבנתי. בתורה, הבנתי, בגלל זה. כן. אוקיי. את מסכימה? אין לך סיבה אחרת? כן, לא. אני בדעה של בעלי. למה הם לא הקימו מדינה יהודית באירופה או אפריקה או דרום אמריקה? שאל אותו סתם. לא, למה את חושבת? כאילו, דעה שלך. בגלל ירושלים. מה? ירושלים. בגלל ירושלים. לא? אני שואל אותך, אני אמור להיות נוטרלי לגמרי, כן. בגלל ירושלים. אוקיי, מה, כאילו זה יום קדוש ליהודים? כן. זה העניין פה. למה הם לא הקימו את המדינה היהודית בארגנטינה, אוגנדה, אירופה? לפי המסורת שלנו, צריך להיות פה המדינה, זה השטח של ארץ ישראל. זה היה צריך להיות פה, לא בארגנטינה. וזה השם הביא אותנו לפה. פה הכותל, פה בית המקדש, פה כל הקברות הצדיקים. פה את המדינה הזאת, הארץ נתנה, את השם נתן לנו. מה אמרת? מה הצד? שזה, כאילו, אתה יודע, מימים מה זה פה. למה הקימו את המדינה היהודית פה ולא באוגנדה, ארגנטינה, רוסיה? לפי התורה, לפי התנ"ך שלנו, זה המקום של היהודים. לכן הוקמה המדינה. זו המטרה, ולכן אנחנו נמצאים במדינה הזאת. אוקיי. מאיפה, כאילו, שורשים, אשכנזייה? לא, אני נשואה לאשכנזי. קורא, נו. אבל ההורים שלי ממרוקו, ואני צברית, נולדתי בישראל. נגיד ההורים שלך, נגיד שהם כן היו מקימים ביוגנדה, נגיד, היה מצב כזה, הם היו נוסעים ליוגנדה? לא מאמינה. זה מאז ומתמיד, האמונה שלהם לארץ ציון, להגיע לישראל, וזה המקום. והם באו והקריבו את החיים שלהם, הם עזבו את הכל כדי להגיע למדינה. ומגיע לנו, זה המדינה שלנו. למה הם לא הקימו את המדינה היהודית באוגנדה, רוסיה או ארגנטינה? למה פה? אתה לא זוכר שעבדנו את זה בהיסטוריה? מדינת הקודש? אני לא יודע, מה אתם חושבים? אני חושב בגלל שישראל... זה לא חידון, זה לא כאילו... ישראל היא מדינת הקודש, ירושלים פה, אנחנו צריכים להיות פה. זה החזון שהיה, לא אוגנדה, אוגנדה זה חזון של בן אדם, של אלוהים זה שאנחנו נהיה בישראל. אתה מאמין? כן. אוקיי, במקרה הזה, כן, גם את? מאמינה, אוקיי. אז זה חשוב לכם. לא דתיים, אבל מאמינים. אוקיי, ואני מניח שהשורשים שלך אתיופים, אם אני, כן, אם לא טועה, ואני מניח שאלה שבאו, הם באו בגלל שזה ירושלים. כן, רק בגלל זה, זה היה החזון, כאילו להגיע לישראל, האדמה פה קדושה, הכל פה קדוש, במקום נהר יש חלב, במקום פרחים יש צוף, זה מה שהם חשבו, זה מה שאמרו להם. מי אמר? באתיופיה, זה מה שחלמו, זה מה שהם... או חלמו, שמעתי אמור. זה מה שהם ארץ זבת חלב ודבש. זה מה שהם האמינו, הם לא ראו כלום, אף פעם לא היה תמונות, לא היה סרטונים, זה פשוט האמונה, הם הלכו לפי מה שכתוב, לפי האמונה באלוהים. אז בטח שהם הגיעו, יהיו קצת בבאסה, כי זה מה שהם קיבלו, לא? אני חשבתי שכן, אבל אמא שלי עדיין מאוד מאוד מאושרת מזה שהיא בישראל. כדי אמא, בוא נחזור לאתיופיה? לא, בשום צורה, זה כאילו לא בא בחשבון. אותו דבר אצלכם? אני לא יודע מה... תרבות הרוסי כזה. לא, אצלנו זה קצת שונה. כאילו עלינו לפה, אבל לא יותר מדי... זה יותר כלכלי, אני מניח. כן, כלכלי, סבתא שלי כאילו יהודייה וזה, אז זה כאילו שנגדל פה והכל. למה הם לא הקימו מדינה יהודית באירופה, אפריקה או דרום אמריקה? מי למה לא הקים? מה? מי לא הקים? למה לא הקימו, כאילו העולם, ב-48? למה פה? איך תשאל אותם מה היה ב-48? אתה שואל אותי, אני יודע למה? אבל למה אתה חושב? קודם כל, יותר היה נוח להגיע לפה מאשר לשם, לא? לא, דווקא דרום אמריקה נראה לי, או אירופה. גם המזג האוויר שם לא הכי מתאים לנו. אז הכל קשור למזג אוויר? נתחיל מזה. יש ים, נכון. ים, לא, יש בכל מקום, אבל האקלים פה אין לך שם טייפון, אין לך פה שערות, יש לך המזג האוויר הכי טוב שיש. אבל יש מקומות כמו אירופה שזה יותר טוב. שמה... אוקיי. רחוק לנו אירופה גם. למה לא הקימו? לא. אז זו התשובה שלך? אין לך זה? אין לך תשובה אחרת?
אם הם היו מקימים את מדינת ישראל ברוסיה, או באוגנדה או ארגנטינה. הם חשבו על אוגנדה. נכון. הסבא וסבתא או ההורים שלך היו נוסעים לשם? למה לא? אוקיי, מאיפה בא, כאילו, איפה ההורים, סבא וסבתא? ההורים שלי, אני מוצא כורדים. לא שומע. אנחנו באנו מהערים. לא שומע. כורדים. טורקים. כורדים. כורדים. אזרבייג'אן. כן. באנו מהערים. למה אתה נמצא פה במדינת ישראל ושואל? למה הגיעו פה? הביאו אותי לפה, למה אני יודע, התגלגלתי לכאן. מה, יכלתי להיות גם במקום אחר. למה הקימו את מדינת ישראל? מדינה... מאיפה קיבלת את המדינה? בסדר, זה דעה שלו, כאילו, הוא בסדר עם זה. לא אכפת לו יוגנדה, לא... הרצל החליט, אז הוא החליט. זה מה שהוא החליט, הרצל הביא אותנו לזה. נכון, הכל נשים את הרצל. למה הם לא הקימו את המדינה היהודית באירופה, אפריקה או דרום אמריקה, כמו שהם דיברו פעם? קודם כל, פה זה... מדינת ישראל בכלל, זה ארץ אבותינו בכלל. מה יש לנו באפריקה ומה יש לנו איך קוראים לזה, באוגנדה. פה יש לנו כל ההיסטוריה, כל ההיסטוריה של היהדות שלנו, ופה נגזר עלינו לבנות מדינה. מה זה לבנות מדינה? לקחנו את המדינה חזרה, את מה שמגיע לנו בעצם. זה מה שמגיע לנו. זה נגזל מאיתנו. אנחנו לא באנו וכבשנו. לא כבשנו. זו מדינה של זמן אבותינו. שאלה, אתה אמרת שנולדת בתוניס? כן. למה לא הקימו את המדינה היהודית ביוגנדה, ארגנטינה, רוסיה? זה תשובה? מישהו רוצה? כן. אני אענה לך. כן. מדינה יהודית יש רק אחת. ואם היהודים יצאו מכאן, אז הם חזרו למדינה היהודית. אי אפשר היה להקים בבירוביג'אן מדינה יהודית כי סטלין ניסה וראינו מה קרה. גם באוגנדה זה לא היה עובד, זה גם לא היה באל-עריש. זה היה בתוכנית. ולכן יש רק מקום אחד שהחזיק אותנו כיהודים בגולה 2000 שנה, זה המקום הזה. זה המקור. יאללה, שאלה שנייה. רגע, מישהו אחר? תוספת לזה. רגע, שנייה, קודם בואו. היו 32 הצעות שונות להקים את המדינה היהודית. 32? כן, 32, בדקתי. אוקיי. בגסקה, ברוסיה. לא 31? 32. הוא יודע, אני לא יודע. 32. כן. אבל למה לא הקימו באחד מאלה? באחד מאלה, כי... לא עדיף? בכל העולם יש תנועה של אוכלוסייה ממקום למקום, וזה לגיטימי. בישראל לא מקבלים את זה, וכאילו זה לא לגיטימי. אבל אנחנו חזרנו לאיפה שהיינו פה. יש לנו זכות על המדינה הזאת, מקום מגורים, קשר לאדמה, להיות חלק מעולם האירופאי? אבל אנחנו לא באירופה. אני חושב שכן באירופה, אני החלטתי. החלטת, אוקיי, כן, מה רצית להגיד? זהו, כמעט אני אוסיף לך משהו. הוא רוצה. סלח לי, אני אוסיף לך משהו. רגע, הוא רצה קודם. כי אני מוסיף. המקום היחידי שהייתה לנו זכות בשורשים הייתה ארץ ישראל. בשום מקום אחר לא היית יכול לדרוש את הדרישה הלגיטימית לחזור חזרה לארץ שבה התחיל העם היהודי להיות חופשי. אני אגיד לך. כן, נו, הוא רוצה להגיד, כן. שאלו את בן גוריון מה הזכות שלך על ארץ ישראל? כן. הוא הוציא את התנ"ך, הוא אמר זה הקושאן שלי ואין בלעדו. אבל אתם חיים לפי התנ"ך? מה אנחנו? אתם חיים לפי התנ"ך. אנחנו המשכיות של התנ"ך. אני רוצה לתת המשך למה שאמרת. האמת היא, אני לא בחרתי את זה. ההורים שלי 5 דורות אחורה בחרו את זה. אוקיי. אתה פה 6 דורות? אני דור 50, נכון? 50. תביאו 50. ובתקופה היא כשהם באו בשום מקום בעולם לא היה ריק, לא היה אדמה חופשית, והמקום היחיד שהם יכלו לבוא לפה זה איפה שהיה מלאריה ומחלות, ואף אחד לא גר פה, אף אחד לא רצה. לא, היו הפלסטינים. לא היו פה, היה ריק, תסתכל
תסתכל על תמונות של אתה מתכוון שבזיכרון היה מדינת ריק. ישראל הייתה בירושלים היו יהודים, לא, ובצפת היו יהודים, מדינת ישראל הייתה ריקה. לא מרק לשכוח. טוויין צילם גם את ביפו ישראל וגם ריק, בעזה. בלי אוכלוסייה. אבל מאיפה באים הפלסטינים? הם היגרו לפה כשהיה פלסטינים עבודה. לא היו, זה דבר- היה עבודה פה, והם היגרו לפה אחר כך. ירושלים היה, זה נכון. מה זה שאני אומר. פלסטינים. אבל המדינה הייתה ריקה, מישור החוף לא היו פה תושבים.